רבותיי, זוג גרים בבני ברק. תשמעו סיפור אמיתי. תשמעו, גרים בבני ברק. יש להם ילדים בבית, 8 ילדים. שכן מלמעלה, יום אחד, דופק בדלת. מה נשמע, מה שלומכם? חברים טובים. שמע שלי, אתה מוכן לחתום עליי ערבות? בשמחה. מה חתם? איך שחתמנו ערבות, אחרי יומיים, הבית ריק, הבן אדם איננו. נפל לחובות 200,000 שקל, דופקים בדלת שלו. שלום אדוני, הוצאה לפועל, אתה חייב 200,000 שקל. 200,000 שקל. עברי חלף 200 שקל בחודש, אתם רוצים את ה-30 אגורות שוויברך דוד יכול לעזור לכם. אשתו מרוויחה, אדוני, החשבון מעוקל. הוא לא גילה לאשתו כלום. אשתו, הוא מדבר איתה בעדינות, מה שמי הגיע עיכול על 200,000? איך, מה? תעזבי, לא משנה. מה לא משנה? תגיד לי. אמר לה, תשמעי, היה איזה קטע כזה וכזה. מי זה? לא משנה. מי זה? לא משנה. אמרתי לכם, אישה שמתחילה לחפור, במיוחד שזה משהו שנוגע עליו, מי זה? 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 אתה לא שומע? מי זה? אתה לא יכול להגיד לי מי זה? תגיד רק את השם, מי זה? מי זה? מאיפה? מהאזור, מהשכונה, מהבניין? זה ככה מתחיל. מהאזור? איזה בניין? איזה קומה? איזה דלת? איזה משפחה? אמר לה גברת, אין סיכוי, לא מגלה. מה? מי זה? אכלה לו את הראש. אין, לא עונה. יבול עץ, מה אתה עושה? אתה לא יכול להגיד לי מי זה? איך עשית כזה דבר? אמר לה גברת, השם רצה, השם טוב, השתבח שמו. אם הוא הביא את זה, השתבח שמו. האישה הזאת, בסדר, מה לעשות? נתרים עם מעלה? אז בא. מה לעשות? הסתדרו, הקטינו קצת מההוצאות שלהם, שילמו לאט לאט. יום אחד רבותיי, חתונה במשפחה בארצות הברית. שולחים להם כרטיס, אמרו להם חבר'ה, כרטיס אחד שלחנו לכם, כרטיס שני תקנו, אתם תבואו. כרטיס, אין לנו כסף לחומוס. איזה כרטיס? הבעל אומר לשתות שמי גברת, תסעי את, אני נשאר פה. כרטיס אחד, ונחווה לצאת שתינו ידי חובה בכרטיס אחד. סעי! זאת עולה למטוס, מגיעה. מגיעה לשם רבותיי, חתונה. חתונה? מי יושבת לידה בחתונה? אשתו של זה מלמעלה שעשה להם הקיצה של 200,000. עכשיו, היא לא יודעת מה היה. אין, היא תלבנה. וזאת אומרת לה, מה שלומך? איך את מרגישה? איפה נעלמתם? לא ראינו אתכם שנים. פתאום נעלמתם להגיד שלום. מה שלומך? הכל טוב נשמה. התגעגעתי אליי, חבקת, משקת אותה. זאת אומרת, בואי נה, מה זאת? מזרוב הזאת? בואי נה, ואין לו הקיצה 200,000 וככה. תשמעי גברת, איך אני התגעגעתי אלייך, מה שלום הילדים, השם יברך אתכם, איזה, כל כך אתם חסרים לנו. היא חושבת ש... אומרת, בואי נה, עד כדי כך דנו אותנו לקו זכות, כנראה. מה, הכל בסדר? כן, תשמעי, בא לנו איזה קטע של איזה חוב, אבל ברוך השם, אנחנו מסתדרים, הכל טוב. מה הולך כאן? זאת היא הולכת. הביתה, אחרי החתונה, אומרת לבעלת, שמע, אתה יודע איזה פדיחות? פגשתי אותה, אתה יודע איך הם דנים אותנו לקו זכות? אפילו לא אמרה לי כלום, לא צעקה עליי, לא כלום, חיבקה אותי, כאילו איזה חברה טובה ראתה. תשמע, אין מצב. אתה הופך את העולם, מביא להם את הכסף. רבותיי, בעלה הלך, עשה הלוואות בארצות הברית, לפני שהיא יצאה, באה אליה, אמרה לגברת, מי שלקח את הכסף מבעלך, זה אני. קחי 200,000, תחזירו את החוב. מה? זה אתם? תראו לעצמכם שבעלה היה מגלה למי זאת. איך שהייתה מגיעה? כלבה. הדתייה, תגזרי את הפאה, תגזרי. את האוזניים יחד עם הפאה צריך להוריד לך. אני אפשר, יש לך פדיחות פה ליד כולם. מה איך זה היה נגמר? תראות! סתמת את הפה? רק הרווחת.